יושב בהרצאה ליד סטודנט יהודי ואני רוצה שהוא ידע את הסיפור שלי. بالنسبة لي يعني هذه هي هويتي ومنفعش انا اخبي هويتي عشان التاني بخاف منها يعني شيء مكان مش بلي مش انا ارجش بو شيخوت בתור אזרחיות ואזרחים יהודים, אנחנו כמעט ולא מכירים את אזרחי ישראל הפלסטינים. עבור רבים מאיתנו, השפה הערבית היא שפת האויב, אנחנו רואים מעט ערבים בטלוויזיה, בדרך כלל בחדשות ובדרך כלל בנושאים ביטחוניים. לרובנו, אין כמעט הזדמנויות לפגוש ערבי או ערבייה במפגש של שווה בין שווים, ועוד לא אמרנו כלום על הטירוף שאוחז בכולנו בתקופה האחרונה. האמת היא שאנחנו פשוט לא מכירים האחת את השני, ואת זה חייבים לשנות. אני לא נראה כמו טרוריסט, לא נראה כמו כלום, אני פשוט ערבי, נראה כמו ערבי. בחס כתר נבטל עליי בטריאה מש... או היה איג'אט פענדה שנטה, ענה פעש כששנטה פי. בהמון מקומות זה כן די מאיים. בתקופה הקרובה נראיין מעט צעירות וצעירים פלסטינים אזרחי המדינה שיספרו על חייהם בישראל של 2015. את הרעיונות נערוך לסרטונים קצרים שיופצו מדי יום ברשת. להפקת הפרויקט אנחנו צריכים לנסוע ברחבי הארץ עם צוות צילום, לערוך, לתרגם, להכין כתוביות, להעלות לרשת ולהפיץ. בשלב זה אנחנו במגעים עם קרנות לגיוס חלק מן הסכום, אך חסרים לנו עוד 25,000 שקלים. כאן אתם נכנסים לתמונה. אנחנו מבקשים שתשתתפו בפרויקט בתמיכתכם הכספית, אך לא רק. בהתאם לגובה התמיכה, תוכלו לצאת איתנו לצילומים, להמליץ על מרואיינים, לראיין ואף להשתלב בעריכה. תמיד רציתם להיות יוצרי טלוויזיה ולהשכין שלום? הנה הזדמנות מרתקת. עזרו לנו להסיר את מעטי הפחד, לראות את האנשים שמאחוריו. תודה. נתניה, העיר שתיירים רבים כל כך רוצים לחזור ולהתרגש בה. יתרונותיה הרבים של נתניה הפכו אותה ליעד מועדף לכל חופשה, לעיר המציעה את הטוב ביותר לכל תייר. בתי המלון החדישים של נתניה מאפשרים לתייר. זה קשה מאוד לעלות, אני עלו להתאפר. בית משפט אי אפשר, לא נגיש, לא נגיש בכלל. כי אם אני אכנס לבית משפט עם הירידה תלולה או העלייה תלולה שקיימת שם, זה הרי סכנת חיים. אם אני דוחף קצת, אני עלול להתהפך אחורה ואני יכול לקבל במכה בראש ונגמר. מאז נכנס לתוקפו חוק שוויון הזדמנויות לאנשים עם מוגבלויות, תפחו תקוותיהם של נכי ישראל. אבל ישנם עוד מקומות, כמו העיר נתניה, בהם נאלצים הנכים לטפס בקושי רב על מנת להגיע לשוויון הזדמנויות. אתה רואה לכל האורך, מותר לחנות, אבל נכה לא יכול לעמוד פה. לנכים זה לא מתאים. הנה בדוגמה, הוא רוצה עכשיו לחנות פה, הוא לא יוכל להוציא את המעלית. תיקח את כל הצד הזה, אותו דבר גם כן. עיריית נתניה, למרות כל הקשיים האלה שהיא יצרה בפנינו, היא עושה דוחות חנייה לנכים, מתוך זה שהיא מבינה שאין לנו חנייה, היא עוד עושה לנו את הכנסות, גם במקומות שמותר לנו לחנות. גבו ממני, מהבנק, 9,500 שקל. אז תאר לך מה, 9,500 שקל, מאיפה זה בא? מהאוכל שלי. אני מסתכר בניחות כללית 2,350 שקל. זאת אומרת, היא לקחה 4 חודשים. 4 חודשים לקחה העירייה. ממה אני אמור לחיות? אנחנו פנינו ראש העיר בבקשה לשבת איתנו כדי לדבר, כתבנו מכתבים, נהננו בשלילה שהיא לא מוכנה לדבר איתנו, נפנה להוא, נפנה לזה. פגשנו אותה בכניסה לעירייה, ושאלה אותה, מה אתם עושים? אמרנו, את חסמת לנו את כל העיר. אז היא אמרה, מה אתם רוצים שאני לא אעשה גינון? אמרנו, תעשה גינון, אבל למה בשפת המדרכה שאנחנו לא יכולים לחנות? לא, זה לא עניין אותה. היא נכנסה לעיר לחדר שלה ועזבה אותנו בחוץ שנשבור את הראש בקיר. מי שכשלו הניסיונות לקבל מענה מהעירייה, נכי העיר הגישו תביעה ייצוגית לבית המשפט.
ההליך הוא הליך של תובנה ייצוגית כנגד העירייה בשם חמישה נכים שגרים בעיר. יש פה מצוקת חנייה, גם לא דואגים למספיק מקומות, ואם יש מקומות הם לא לנכים עם העגלות, ואם כבר הנכה עם העגלה מוצא חנייה או באדום לבן או על המדרכה הוא מקבל את הדוח. זה גורם לנכים להרגיש כאילו בלתי רצויים בעיר נתניה. כאילו אנחנו לא רצויים, כאילו היא לאט לאט חוסמת את העיר באופן שיטתי בפני הנכים. בהרצליה אתה הולך, בכל עיר אחרת אתה הולך, יש לך חניות, יש לך גישה, יש לך ירידות למדרכות בצורה נורמלית, ויש מקומות שהנמיכו את המדרכות במיוחד כדי שנכים יוכלו לעמוד שם. בנתניה כנראה לא חושבים עלינו. לטענת עיריית נתניה, ברחבי העיר סומנו מאות חניות לטובת ציבור הנכים. אבל ממה שראינו ברחובות, החניות אומנם מסומנות, אך אינן עונות על צרכי הנכים. אני נלחם על המקום של, שלנו להיות בתוך החברה הזאת. ובעצם לא רק המקום שלנו, אני מדבר על המקום של אותם הבריאים. לאף אחד אין לו שום ערבות, אין לו שום ביטוח שחס וחלילה יום אחד הוא יהיה ככה. אבל לפחות אם יום אחד הוא יהיה ככה, אז שיהיה לו את התנאים הדרושים כדי להגיע לכל מקום ולחיות כמו בן אדם. אתה יכול לעזור לי? לאורך כל ההיסטוריה האנושית, אנשים רצו שלום ותמיד היו מלחמות. היום אלפים מתים בדרך לאירופה. מה כל כך טוב באירופה שאין במזרח התיכון? והתשובה היא במילה אחת, שלום. היעדר שוויון בין יהודים לערבים באזורנו במערכת יחסים של כובש ונכבש, הביא לסבבי אלימות חוזרים ונשנים שאת האחרון אנו חווים כעת. עשרות שנות כיבוש ונישול, פריחה של התנחלויות, פיגועים, אינטיפדות, דיכוי של המאבק לשחרור, קיפוח, מעצרים מנהליים. ברקע, מהדהדים כלי התקשורת נרטיבים של מנהיגים. אין פרטנר. אין פרטנר. צריך להבין אחת ולתמיד. הטרור אינו נובע מתסכול בשל היעדר התקדמות בתהליך המדיני. הטרור נובע מן הרצון להשמיד אותנו. מזה שנים אנחנו שקועים כולנו. בשיח עקר שבו אנחנו משכנעים את עצמנו שאין פרטנר, אין ברירה, צריך להתרגל לחיות עם הסכסוך. We are 600 families who've all lost an immediate family member to the conflict. And we have the message of what is going to happen in the conflict. Nobody's talking about that. How are they going to negotiate? Are they going to get together? What are they doing? Nobody says anything. About this whole situation and the violence continues. אני תמיד עומד משתאה מול האשליות של אחרים שמוכנים להמשיך בתהליך הזה ולקרוא לו שלום. אני אומר מספיק כאבים, מספיק דם. חייבים לפתוח את הראש, לפתוח את הלב ולהתקדם. בעוד הכיפאון המדיני מתמשך כבר שנים, יוזמות אזרחיות משותפות של ישראלים ופלסטינים להפסקת הכיבוש ולחתירה להסדר מדיני ממשיכות להתקיים כל הזמן והן לא מעטות. המטרה שלנו זה ליצור קונגרס ציבורי למסע ומתן, שנציגי ציבור ישראלים יפגשו נציגי ציבור פלסטינים לקונגרס גדול בעל כוח פוליטי כדי לנהל מסע ומתן לשלום. אנחנו מבקשים מכל קבוצה, ישראלים ופלסטינים, לבוא עם ארבע נושאים שהם הכי חשובים להם כדי לגמור את הסכסוך. עצם קיום המפגשים, קודם כל מוריד חרדה. לנו יש חרדה מהצד הערבי הפלסטיני, להם יש חרדה מאיתנו. המפגשים האלה מלמדים או יוצרים איזה מצב שגם הם בני אדם. באותו דבר, הם רואים אותנו גם כן פה כבני אדם. אנחנו מדברים על מולדת אחת לשני עמים, שעל בסיסה היא איקון ייחוד שנקרא ישראל פלסטין. שזה מודל של קונפדרציה. הקונפדרציה תכיל בתוכה שתי מדינות סוברניות, ריבוניות לכל דבר, דמוקרטיות, ששואפות להיות שוויוניות בתוכן לכל האוכלוסיות שגרות בה.
ישראל ופלסטין. אנחנו חייבים להסתכל קדימה, לתת כבוד לעבר, לתת כבוד לזיקות ההיסטוריות, למה שקרה לשני העמים כאן, למה שקרה על הארץ הזאת במשך השנים האלה, אבל לא להגיד שאנחנו צריכים להוכיח מי צודק בכל דבר. לא נוכל להתקדם בצורה כזאת. אני לא חושבת שהעמדות פה כל כך מרוחקות. יש קיצונים, יש קיצונים בכל צד, אין ספק. השאלה היא הגדרה, השאלה היא מי, אז לשבת בבית ולהגיד, עד שתיפול לי ההגדרה בדיוק מדויקת אליי, אני לא זזה. או לשבת בבית ולחכות עד שהצד השני יזוז ויעשה את שלו. לא, מה? אני אחכה להם? אני רוצה משהו, אני אעשה אותו. אנחנו מבקשים שיהיו איתנו בו, כאן ועכשיו, של ראש הממשלה, של אבו מאזן, של כולם, שיבואו כאן ועכשיו, ויראו איזה תמיכות יש בו, איזה שלווה של שלום שיש בו, איזה קשר וגשר שיש בו. העם הפלסטיני שהוא תוקף והוא כועס, לא מפני שהוא שונא, אלא מפני שהוא חוסר התמודדות עם הסבל היומיומי. צריכים לשנות את התנאים של העם, לא רק לדבר על השלום. Никого не обижали, не сидят, ни израильтянам, ни арабам, они не преступники, это простой народ, хочет жить. לצד יוזמות אזרחיות לשיח בין הצדדים, מתרבות גם פעולות אזרחיות לסיוע במאבק הפלסטיני לשחרור ובהתמודדות של הפלסטינים עם הכיבוש. אנחנו מסרבות להתעלם מהסבל של נשים מעבר לחומה הזו. אנחנו מאמינות ביכולתנו לפרק חומות, את החומות הפיזיות שבינינו, ולהבטיח עתיד צודק ושפוי לנשים הפלסטיניות והישראליות. מפגש עיקר בין ישראלים לפלסטינאים, שיוצר בעצם חוויה מיידית של אפשרות אחרת, שכן אפשר להיות ביחד, כן יש דברים משותפים, כן אפשר לעבוד ביחד. אם אין לי מתנדבים ישראלים או מאירופה, אני לא יכול לבוא לכאן לבד, בגלל שזה מסוכן. זה אחד הדברים שנותנים לי תקווה, כי זה טקס שבאמת מנסה לא רק להתרכז במתים, אלא גם להסתכל קדימה ולדבר על מה טוב לחיים. ואנחנו חיים פה יחד עם פלסטינים, אנחנו חייבים להבין את זה וגם להכיר בכאב שלהם. שיחות ופעולות לסיום הכיבוש אינן קלות לעיכול הציבור הישראלי. הן נחשבות שנויות במחלוקת ונתפסות כוויתור, כחולשה. התקשורת בארץ בוחרת להתעלם מהן, שמהצופה יעביר ערוץ, שכן הרייטינג עולה דווקא בהצגת אסונות ופיגועים, בקריאה להתכנס בעצמנו, להתאחד תחת תחושת גורל אכזר משותפת, ללא אפשרות לתקווה, לעתיד טוב יותר. тот факт, что мы здесь сидим, это доказывает тому, что есть возможность и встречаться, и поговорить. Это тоже доказывает, что нету российских народов. Есть российских правителей, которые направляют народ на российскую направление. المستقبل مش بإيد نتنياهو فقط، المستقبل بإيد طفل فلسطيني كمان بجباليا وبإيد مستوطن موجود ببيت إيل أو بأي مستوطنة كمان. في شعبين على هاي الأرض مش ممكن يفنوا، مش ممكن ينتهوا. דבר כזה, אנחנו לא דיקטטורה. כן, בטח בעבודה זה כתוב בחוזה ואתה חותם על זה שאתה לא יכול לדבר על השכר שלך. לא, האמת שאני לא יצא לי להתקל בזה, לא ראיתי דבר כזה. לא, מעולם לא נתקלתי. האמת, כן, נתקלתי בנושא כזה, ויכול להיות שזה גם אולי טוב, זה אולי דיסקרטי, אני חושב, כל הסיפור הזה. אני הייתי עורך דין, אני עדיין עורך דין, אבל עבדתי במשרדים,
והיה כזה, היה די אסור לדבר על השכר. ואני בעד שהכל יהיה בחוץ, אין מה לשמור מאחורי הקלעים דברים. מצד אחד זה, יש בזה משהו, זה גורם לשקיפות, שכולם יודעים את השכר, ומצד אחד זה יכול גם להיות לעבוד בעיה בין העובדים. יפה מאוד, זו הצעת חוק נהדרת. אין סיבה שאנשים לא ידברו בינם לבין עצמם. כדי להימנע מאפליות, במיוחד אם זה עובדים באותו דרג, אותו מעמד. זה לגיטימי שכל אחד שמעריך את עצמו יותר, יחפש מקום עם יותר הכנסה. אני חושב שהצעת החוק הזאת צודקת, גדול. לאסור אליי לספר למישהו כמה אני מרוויח, זה נראה לי אידיוטי. העובדים לא תמיד מבינים את כל הפערים, או מה כל בן אדם עם איזה ניסיון בא, ויודעים להשוות רק את השורה התחתונה, לא יודעים להשוות את הכישורים או את האישיים של כל בן אדם, ולדעת לשייך את זה לשם. וזה גם לא מתפקידם. עושים דיפרנציאציה בין עובדים. אם אני לא יכול לדבר וזה, אז אני גם לא יודע לאן אני מתקדם, מה יהיה שנה הבאה. אתה כל מלחה באיזושהי תקווה שאוטוטו אתה תקבל את הרייז הגדול. ככה אתה כאילו, אם אתה היית יודע בדיוק את המספרים, יכול להיות שאתה מחליט לעבור למקום אחר, יכול כל מיני דברים. כדי שלא יבואו אחרים וידרשו את אותו דבר או יותר טוב. לא לגרום לאיטריגות או כל מיני ויכוחים בתוך בצוות, כאילו לשמור על אווירה שתהיה אווירה פחות יותר טובה. אם זה עוזר בפועל, זה לא באמת עוזר, כי אנשים כן מדברים על השכר שלהם, בייחוד שזה שכר שעתי. בשביל לא לחשוף את האמת, מה שנקרא, שלא ליצור מרמור בין העובדים, למה הוא מקבל יותר, למה הוא מקבל פחות, לפתוח איזושהי דלת למיקוח. זה לא מה שימנע התארגנות. זה מהלך שקורה כל הזמן, הקטע הזה של החשש מהתארגנות של עובדים. אין ועדי עובדים במשרדי עורכי דין. אין ועד עובדים, זה שתי דקות ואתה לא במשרד, אם אתה מתחיל לארגן יותר מדי איתו. אז אתה אומר, אם זה קורה במשרדי עורכי הדין, שאמונים על החוק וכל הדבר הזה, אז איך זה קורה בדברים אחרים? אני חושב שזה קשור לכל אחד לכישורים ולהתאמה האישית של כל עובד לתפקיד. ואם יש לעובד בעיה, שיפנה למעסיק שלו ויגיד שהוא חושב שהוא צריך לקבל אחרת, כי הוא יותר טוב, כי הוא עושה דברים אחרת. תמת העיקרון דווקא, איפה שיש ועד עובדים, אז אתה יודע, יחסית הוועד לרוב מסדר את זה. זאת אומרת, דואג שלא יהיו פערים גדולים בין העובדים בשכר וכאלה. האמת שאתם אומרים לי את זה ככה, אני חושב שאתם צודקים לגמרי. זה באמת מונע התארגנות. מצד שני, אבל גם אנשים מדברים, זה לא שאנשים לא מדברים על השכר שהם מקבלים בעבודה. מה שכן, זה יוצר מרמור יותר מאשר התארגנות, שאנחנו מדברים על השכר. מה יהיה אם ירסו לכם את הבית? אני לא יודעת לאיפה אני אלך. אנחנו יודעים שהרבה זמן רוצים לפנות אתכם, ואתם נלחמים כבר הרבה שנים, אז מה קרה עכשיו? עכשיו כי את יודעת שמגיעים לבית משפט עליון, כאילו נגמר הדבר החוקי. אם היה צדק, לא היו מפיינים 45 משפחות וסירוקים אותם לרחוב בלי בית, בלי כלום. אני חושבת שלאנשים יש את הזכות לחיות על האדמות שלהם, שיש להם עליהם טאבו. מה שקורה היום והצו פינוי שהתקבל על ידי בגץ, לזרוק אותם ברחוב, לנשול את אדמותיהם ולעקור ולרמוס אותם, לדעתי זה לרמוס את הילדות. לרמוס את הזיכרונות, לרמוס את החיים. מרה, מרתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, לא אדרי כם מרה, אנחנו אשתמענה הונה, והדפנה בתאלי, ואחד. אולן, דעם סמוד אהלנה פי רמיה, לאנה קדיית רמיה, היא קדייתנה ג'מיען, כאבנה שעב פלסטיני, ולאנה תג'סיד
لأقبح أنواع العنصرية وهي تجسيد لأقبح ما في المشروع الصهيوني. כל כרמיאל הייתה רמיה והייתה מג'דל כרום ובענה ודיר אל-אסד והיום איננה. אז יש היום כרמיאל שהקיפה את רמיה הכפר שהיה קיים לפני 48 ואני לדעתי האנשים ברמיה צריכים לחיות כאן, לבנות שם, שתינתן להם את הזכות לבנות ולחיות על האדמות שלהם. אני רוצה כמו שכולם, אני רוצה בית, אני רוצה מקום במקום המקום שלי. אני כל החיים שלי השקעתי בבית שלי, השקעתי באדמה, היום מי יכול לקנות מטר אחד. זה מה שהשקעתי כל החיים שלי, הם יקחו ככה ולא יתנים תמורת זה. הייתה ועדה במנהל בנצרת אלית, הוחלט שדוחים את הצו פינוי שהתקבל לתושבי רמיה, אז הפינוי לפי הוועדה של אתמול לא יתקיים בסוף החודש נובמבר, אלא בעוד 3 חודשים. אלא אם כן תצליחו להגיע להסדר. אלא אם כן יהיה הסדר בתקופה הזאת, וזה מה שמתבקש, שיהיו תוכניות והצעות למנהל. בטח אני רוצה בכרמיאל, חוץ מכרמיאל אני לא רוצה. אני נולדתי פה ואני רוצה להישאר פה. החיים שלנו פה. הילדים שלי לומדים בבית ספר, מגיל 2 בכרמיאל, בגנים של בכרמיאל. אני לא מוכנה לוותר. שותך נעלמת חומקת אל תוך תוכת בתוך עננים של דממה מליחות של פרידה וזרות מתפזרת והכל רק משחק של דמעות בהרצאה ליד סטודנט יהודי ואני רוצה שהוא ידע את הסיפור שלי. بالنسبه لي يعني هذه هي هويتي ينفعش انا اخبي هويتي عشان الثاني بخاف منها يعني
שיהיה מקום בשבילי, משהו שאני ארגיש בו שייכות. בתור אזרחיות ואזרחים יהודים, אנחנו כמעט ולא מכירים את אזרחי ישראל הפלסטינים. עבור רבים מאיתנו השפה הערבית היא שפת האויב, אנחנו רואים מעט ערבים בטלוויזיה, בדרך כלל בחדשות ובדרך כלל בנושאים ביטחוניים. לרובנו אין כמעט הזדמנויות לפגוש ערבי או ערבייה במפגש של שווה בין שווים, ועוד לא אמרנו כלום על הטירוף שאוחז בכולנו בתקופה האחרונה. האמת היא שאנחנו פשוט לא מכירים האחת את השני, ואת זה חייבים לשנות. אני לא נראה כמו טרוריסט, לא נראה כמו כלום, אני פשוט ערבי, נראה כמו ערבי. אני חושב כתיר נבטלה עליי בטריאה מש... או היה איג'אט פענדה שנטה, ענה פעש, כששנטה פי. בהמון מקומות זה כן די מאיים. בתקופה הקרובה נראיין מעט צעירות וצעירים פלסטינים אזרחי המדינה שיספרו על חייהם בישראל של 2015. את הרעיונות נערוך לסרטונים קצרים שיופצו מדי יום ברשת. להפקת הפרויקט אנחנו צריכים לנסוע ברחבי הארץ עם צוות צילום, לערוך, לתרגם, להכין כתוביות, להעלות לרשת ולהפיץ. בשלב זה אנחנו במגעים עם קרנות לגיוס חלק מן הסכום, אך חסרים לנו עוד 25,000 שקלים. כאן אתם נכנסים לתמונה. אנחנו מבקשים שתשתתפו בפרויקט בתמיכתכם הכספית, אך לא רק. בהתאם לגובה התמיכה, תוכלו לצאת איתנו לצילומים, להמליץ על מרואיינים, לראיין ואף להשתלב בעריכה. תמיד רציתם להיות יוצרי טלוויזיה ולהשכין שלום? הנה הזדמנות מרתקת. עזרו לנו להסיר את מעטי הפחד, לראות את האנשים שמאחוריו. תודה.